שלום שירה, מה שלומך? היי, אני בסדר, מה קורה? בסדר, טוב. אז מה ככה, איתך? היום אני חושבת שאנחנו נדבר על הנושא הזה של כל הסיפור האישי שלי, על השכול של שתי הבנות. אני חושבת שנתמקד דווקא בזה היום, כי א' זה אמונה, ושנית, אנחנו שומעים על כל כך הרבה שכול, אמנם בצורה אחרת, אבל המדינה שלנו כל כך הרבה רוויה בנושא הזה של השכול, שאני חושבת שזה באמת נושא שצריך לדבר על זה, כי בשביל לתת הרבה כוח להורים או אחים אחיות שמתמודדים, לא רק כוח, גם לדעת לקבל את זה בצורה הכי טובה, הכי של אמונה. זאת אומרת, לדעת שזה המסע שלי, ואיך אני מתמודדת איתו, ואני לא נופלת ממנו. זה בעצם הרעיון. נכון. טוב, המסך מאחורינו הוא רשום חמצן של אמונה. נכון. באמת אנחנו בית שהענקנו באמת הרבה אמונה. אני חושבת שזה התחיל באמת מהסיפור עוד לפני השכול, זה כל מה שעברנו כמשפחה איתה בעיקר, כאילו אני איתי. איתה גדולה, כן. את יוכי לא הכרתי, אבל אני חושבת שזה... אז יאללה, נכון. תקחי אותנו לשם. אוקיי, אז אני אתחיל ככה. תהילה נולדה, ילדה רביעית, ולא ידעתי שמשהו לא תקין אצלה. זאת אומרת, מבחינתי נולדה, הכל תקין, הכל בסדר. בגיל חודש התחיל אצלה, היא פיתחה קצת חום, ולקחתי אותה לרופא, אתה יודעת, היא קצת לחה, קצת חום, הרגישה ככה לא כל כך טוב, לא כל כך ידעתי מה עוד יש לה, וניגשתי איתה לרופא, בדק אותה, ואז אמרתי, תקשיבי, יש לה ילדה דלקת ריאות, וחוץ מזה, תוך כדי אני רואה שהוא בודק אותה בצורה מאוד מאוד יסודית, הופך אותה ומנסה בכל מיני, זאת אומרת, לא רק לבדוק את הריאות וזהו, מה שצריך לעשות. הוא בדק בדיקה אחרת, הרבה יותר מעמיקה בילדה, ולא הבנתי למה הוא עושה את זה, לא הבנתי מה קשור. וכשהוא סיים את הבדיקה, אז הוא אמר לי, תקשיבי, אני רוצה להגיד לך שיש לילדה שלך, לתהילה, את אותה מחלה שהייתה לי יוכי. יוכי זה ילדה קודמת שנולדה לי אחרי נתנאל שיהיה בריא. זהו, שמעתי שאותה בעצם לא הכרתי. ואותה את לא הכרת, נכון? היא נפטרה מאוד מאוד מהר, היא נפטרה בגיל 9 חודשים. זהו, עכשיו, מה שקרה, שקודם כל הייתי בהלם. הייתי בהלם טוטלי. כי לא תיארתי לעצמי שיקרה לי עוד פעם ילד שיוולד עם מחלה כזו לא גנטית, לא יודע שהיא גנטית, אבל עם מחלה מאוד מאוד מסובכת. ואני בראש שלי, כאילו, אם היא כמו יוכי, אז גם היא תיפטר אותו. כמה חודשים וזהו. ואז ככה הייתי ממש בהלם מוחלט, והוא אמר לי, רינת, מפה לבית חולים, קודם כל. הילדה שלך במצב לא טוב, וזה משהו שילך ויתדרדר נשימתית, והיא חייבת בית חולים. ואני זוכרת שאני יצאתי ממנו, וכל הדרך עד הבית לא הפסקתי לבכות. הלכתי ברחוב, ברבי עקיבא בבני ברק, מי שמכיר, רחוב סואן, ואני פשוט הולכת עם עגלה ובוכה. ואנשים מסתכלים עליי, כאילו, מה קרה לאישה הזאת? רגע, וחיצונית איתה נראית הכל בסדר, אבל... חיצונית הכל טוב, אני לא ראיתי עליה שום דבר שונה. כלום, היא הייתה אוכלת, היא הייתה... הכל רגיל. ועדיין לא ידעתי מה מחכה לי ולקראת מה עומד לקרות, וכמה זמן זה יימשך. הכל היה כזה, אתה יודעת, אני בראש שלי, זה כמו יוכי, אוקיי, אז זה כמה חודשים וכאילו היא תיפטר. באתי הביתה, ואמרתי לאבא, תקשיב, הרופא אמר, צריכים לקחת אותה לבית חולים, ויש לה כמו שהיה ליוכי. אפילו לא הלכתי עם אבא לרופא. כאילו, לא, הלכתי לבד. הלכתי סתם לרופא בדיקה. תינוקת בת חודש, לא מרגישה אותו, קצת חרחורים, קצת לא מרגישה אותו, קצת חום. אתה יודעת, לא לוקחת סיכונים, תינוק מאוד קטן, אז את הולכת לרופא. לא מעבר. וזהו, ואז אמרתי לו שצריכים בית חולים, הוא היה בהלם, אמרתי לו שזה מה שהרופא אמר, שיש לה את מה שהיה ליוכי, ונסענו לבית חולים, בלי להתמהמה. איך שהגענו לשם, מיד ככה, הוא כתב להם בהבחנה, אז מיד ככה לקחו אותה, והכניסו אותה קודם כל מתחת לחמצן, ומשם התחיל בעצם כל המסע שלנו איתה, מסע הארוך. מהאשפוז הזה, התחלנו מסע של אשפוזים מאוד מאוד ארוכים ומורכבים,
זה היה כזה און-אוף. היא יוצאת מאשפוז, כמה ימים נכנסת לאשפוז. זה היה כזה מאוד... אז לא ישר הנשימו אותה בעצם? לא, רק בגיל שנה. כמעט בגיל שנה רק נשימו אותה. עד גיל חצי שנה, היא הייתה נכנסת ויוצאת. מאשפוזים, כל פעם דלקת ריאות, בדרך כלל. בגיל חצי שנה, אמרו לנו שזה כבר משהו זאת אומרת, המצב שלה הלך והסתבך, ואמרו שצריכים להנשים אותה, היא הייתה בחמצן כל הזמן, ואמרו לנו שיהיה לנו מאוד קשה לטפל בה בבית, אז היא הייתה בעצם בטיפול נמרץ בתל השומר, וכשהגענו בעצם לטיפול נמרץ בתל השומר, רק שם אמרו לנו שצריכים לעשות בדיקות, ולדעת מה יש לילדה בוודאות, כי הכל היה לוטה בערפל כזה, כאילו, הכל היה השערות. בגיל שנה בעצם העברנו אותה לבית חולים אלין, שבית חולים אלין זה בית חולים בעצם בזמנו, זה היה בית חולים שיקומי, וכן חשבו שבעצם הנשימו אותה תוך כדי, כן, הכניסו אותה לניתוח, פתחו לה קנולה, והיא הייתה מונשמת כבר, בגיל שנה. ואז העבירו אותנו לבית חולים אלין, כי אמרו שהיא תופסת מיטה בטיפול נמרץ, והמצב האקוטי שלה זה לא מצב שאפשר להשאיר ילד בבית חולים לאורך זמן ארוך, אז העברנו אותה לאלין בירושלים, בית חולים שיקומי, ושם בעצם ניסו לשקם אותה בכל זאת. אז כאילו הם גם לא ידעו בזה? הם לא ידעו גם תכלס מה יש לה? שהם ניסו כן באיזשהו מקום לשקם אותה, הם לא הבינו שזה מה... ורדינג הופמן, טייק 1, שזה דרגה מאוד מאוד גבוהה, דרגה מאוד קשה של ניוון שרירים, וזה בעצם לפי הרפואה, הילדים האלה חיים עד גיל 2 במקסימום. לא יותר. זה מה שאני שואלת, אז למה בעצם לקחו אותה לבית חולים שיקומי? ואז אמרו לנו, תשמעו, בוא ננסה. אם הילדה הזאת שרדה עד גיל שנה, בוא ננסה לתת לה מה שאפשר. לא מבטיחים שום דבר, אבל לנסות תמיד אפשר. ואז שלחו אותנו לשם, ושם בעצם היא הייתה 13 שנה. כמובן שניסו לשקם, לא כל כך, את יודעת. חוץ מזה שהיא גדלה והיא הייתה נראית בגוף. כן, היא הייתה תואמת גיל בגוף, בדיוק. מעבר לזה, היא הייתה מאוד חכמה. אני לא יודעת אם את זוכרת, את היית ילדה קטנה, אבל היא הייתה מבינה הכל. אני זוכרת את הבת מצווה שלה. שעשינו לה, והיא בכתה, כאילו היא ממש ירד לה דמעות. נכון, היא מאוד התרגשה. והיא מאוד התרגשה. היא מאוד הייתה מבינה, הייתה שכלית, היא הייתה בסדר גמור. בטח, היא הייתה יודעת לזהות שזאת אני, נגיד שאני שירה, נכון. מי זה שושי, מי זה... היא הייתה יודעת לזהות כל אחד מאיתנו. היא הייתה אפילו מאוד אינטליגנטית, כאילו... זה לא, הבעיה אצלה היא לא הייתה בעצם השכלית, היא הייתה יותר המוטורית. כן, אבל לא, השכלית אצלה לא התבטא כל כך, כי היא לא יכלה לדבר. כי היא לא ידעה לדבר ולבטא את הרגשות או את המחשבות, אז נכון. אז בעצם מה שעבדו איתה שם, זה היה כן ולא, אני לא יודעת אם את זוכרת, אבל היית קטנה, בטח לא. לימדו אותה, שנגיד למשל, שהיא רוצה להגיד כן, אז היא עוצמת העיניים חזק. ושהיא רוצה, ולא, כשאנחנו שואלים אותה משהו וזה לא, זה שלילי, אז היא מסתכלת עלינו מבט כזה ארוך. זה בעצם הייתה התקשורת היחידה שלנו איתה, לא מעבר לזה. אבל גם עם התקשורת הקטנה היחידה הזאת, המזערית הזאת, ידענו לתקשר איתה. לא, היא לא הייתה כל כך מזערית, כי בסוף זה משהו שהוא כן... לנו זה נראה מהצד כן, אבל בשבילנו באותם זמנים, בשבילך... כל מי שבא אליה, זה היה התקשורת, זה לא היה מינורי, כי זה היה התקשורת היחידה איתה. נכון, אני אתן לך דוגמה, אם למשל היא הייתה בוכה, ולא ידענו מה יש לה, אז רגע, את בוכה כי כואב לך, אז היא הייתה עושה, אז הבנתי שזה כן, אוקיי, אז בואו נתקדם, אז איפה כואב לך? כואב לך היד, כואב לך הרגל, עד שבסוף היא הייתה, נניח לך הבטן, ואז היינו מגיעים, היא הייתה עושה ככה, הייתי מבינה שכואבת לה הבטן. אז אני אומרת, זה לא תקשורת כך מינורית, כן והלא הזה. וגם מה שהיה גם מאוד מאוד בולט אצלה, כשהיינו עוזבים אותה והולכים, הייתי אומרת לה, תהילה, אנחנו הולכים, היה כיף איתך, ואת יודעת, מנשקים, מחבקים וזה, והיא הייתה ישר מזילה דמעות. כאילו, את הרגשת שהילדה מבינה שאת הולכת, וכואב לה, מפריע לה, מציק לה שאת עוזבת אותה ואת הולכת. למרות שהסברתי לה שיש ילדים בבית, והם שמחכים לי, ואני אבוא שוב, ואנחנו זוכרים אותך, ואת בלב שלנו תמיד, והייתי מתקשרת כמה פעמים בהם להתעניין, מה שלומה, ומה איתה, ולפעמים היו מניחים לה את הטלפון באוזן, והייתי מדברת איתה. אבל ראית שהיא מבינה, וכואב לה ומציק לה, שאת עוזבת אותה. זה לא ידעתי ככה שהיא הייתה... כן, כן, טוב, את היית קטנה. כן, לא הפרש בינינו 1.5 שנה, אני לא כזה קטנה. יחסית. תחשבי, שאני זוכרת שהיא בעצם סיימה באלין, היא הייתה כמעט בת 14, היא הייתה? כן. משהו כזה, אז תחשבי, אז אני הייתי כבר 12.5.
אין כל כך הרבה הבדל בינינו, אני אחריה הרי. נכון. זהו, אחרי 13 שנה באלין, יום אחד הם החליטו שהבית חולים הזה, בזמנו היה גם סיעודי, גם שיקומי, אבל הם החליטו שהם הופכים אותו רק לשיקומי, ובגלל שהיא סיעודית, אז אין לה מקום יותר בבית חולים הזה, שנמצא מקום חילופי. וניסינו ככה לחפש כל מיני מקומות, אמרו לנו על הרצוג. בית חולים הרצוג, גם בירושלים, שנעביר אותה לשם, בית חולים גם כן, אמרו לנו, דווקא היה המלצות מאוד טובות, העברנו אותה. אבל אחרי כמה חודשים ממש בודדים, ראינו לא, המקום היה שם מאוד, אני לא רוצה הרבה לדבר, כי את יודעת, אבל לא היינו מרוצים, אוקיי? לא היינו מרוצים מהמקום, מכמה סיבות, והחלטנו שצריכים להעביר אותה גם משם. ולא עלה לפרק להוציא אותה הביתה? באותו זמן? באותו זמן, אני אגיד לך מה, היה לי ילדים קטנים בבית, וחשבתי איך אני אוציא אותה הביתה, גם אם אני מאוד רוצה, טכנית יהיה לי מאוד קשה. בעצם כבר כולנו היינו. כן, כן, אבל טכנית, תחשבי, עם ילדים קטנים בבית, עם ילד בן 2 בבית, זה לא פשוט להוציא אותה ולטפל בה, והיא צריכה טיפול של 24/7 צמוד. אז כאילו, מאוד קשה. ואחרי תקופה של כמה חודשים, החלטנו שנוציא אותה לשם, וויררנו, ואמרו לנו שיש בית חם בחיפה, אצל אישה מאוד מאוד נחמדה, שנעביר אותה לשם, וזה מקום מאוד קטן, ויש שם מספר ילדים מאוד מצומצם, והטיפול שם מאוד אישי ומאוד מסור. את זה בטח את זוכרת, את המקום. מאוד אישי ומאוד מסור, כן. במרכאות. בציניות רבה. במרכאות. וטוב, אנחנו, את יודעת, האמנו. נסענו לראות המקום. תראי, בדיוק, זה מה שבאתי להגיד. מה זה האמנתם? אתם הלכתם ובדקתם כל מקום? הלכנו לבדוק את המקום. תשמעי, קיבלו אותנו במאור פנים, היה קבלת פנים מאוד יפה וחביבה ונעימה, אבל אף אחד לא יודע מה מסתתר מתחת, בואי. וזהו, מה שהיא הציגה היה נראה יפה, כן. בדיוק. הגענו לשם, אבל העברנו את הילדה לשם, ומהר, מהר, מהר מאוד הבנו שזה לא המקום, מהר מאוד, ובעצם משם התחלנו לחשוב שככה, לאלין אי אפשר להחזיר אותה, הרצוג אנחנו לא רוצים גם, אמרנו הכי טוב שנוציא אותה הביתה. בוא נעבוד על להוציא אותה הביתה. אממה שאמרו לנו שהם לא רוצים שנוציא אותה הביתה, כי זה מאוד מאוד מורכב להוציא ילד כזה הביתה, וזה, הבנתי גם שזה עלויות מאוד יקרות למכבי, זאת אומרת, הקופת חולים, או לא משנה אם זה דווקא מכבי. רגע, אבל סליחה שאני יוצרת אותך, אבל אמרת לי עכשיו שלא רצית להוציא אותה בעצם הביתה, אבל ראיתי שאין לי ברירה. קטנים. כן, אבל הבנתי שאין לי פה כרגע ברירה, ואני חייבת לעשות מעשה אחר. אבל כמה זמן אנחנו מדברים שעבר אני חושבת שלעוד איזה 1.5 שנה. כאילו, אחרי 1.5 שנה בעצם, אני חושבת שהיא הייתה אולי משהו כמו שנה בהרצוג. היא הייתה בערך שנה בהרצוג לדעתי, עד שהעברנו אותה, ואז העברנו אותה לבית החם. שם היא הייתה, אני חושבת, משהו כמו 1.5 שנה אצלה, משהו כזה. זהו, אבל את צריכה לספר תכלס מה היה, איך אומרים, הקש ששבר את קו הגמל בעצם. כן, בדיוק. עכשיו, מה היה היה שם? זה היה אירוע טראומטי. מה זה טראומטי? אנחנו כמעט איבדנו אותה באותו אירוע. כן. זה היה ערב אחד שאני מקבלת טלפון מבעלת המקום, והיא אומרת לי, תקשיבי רינת, תהילה כבר כמה ימים לא מרגישה טוב, עם חום מאוד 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 גבוה, והיא איבדה את ההכרה. ואני אומרת לו, מה זאת אומרת? ילדה עם חום גבוה, למה לא פינית אותה לבית חולים? עכשיו, תביני שאני מתקשרת אליה יום-יום. יום-יום. והיא אומרת שהכל בסדר? והיא אומרת שהכל בסדר. יום-יום, זה לא היה נתק. יום-יום אני מתקשרת. היינו עושים עליה פעם בשבוע, כי זה היה חיפה. נכון. זה היה קצת קשה. שהייתה באלין, היינו עושים פעמיים בשבוע. אבל נסענו פעם בשבוע, בימי רביעי, זה היום הקבוע שלנו, שהיינו עושים אליה, לבקר אותה. ועל בסיס יום-יומי הייתי מתקשרת. והפוך, היא הייתה אומרת לי, למה את מתקשרת? הכל בסדר, אין שינוי. והייתי אומרת, אני רוצה לשמוע שהבת שלי, שהכל בסדר איתה, באמת שאין שינוי, והכל בסדר, ושהיא מרגישה טוב. והכל בסדר, הכל תקין, זה מה שהייתה אומרת לי כל הזמן. ואני אומרת לה, רגע, אבל דיברנו אתמול, ודיברנו גם שלשום, ואמרתי שהכל בסדר. פתאום את אומרת לי שהיא כמה ימים חום גבוה. כן, לא רציתי להדיג אותך. מה זה להדיג אותך? זה א' ב' שאת אמורה להגיד לי ולספר לי. כאילו במצבה בעצם יש חום, צריך להתפנות לבית חולים. כן, כי גם אין לה רופא בשטח. עכשיו, באותה תקופה בעצם, לפני השיחה הזאת, לפני האשפוז של תהילה,
שהיינו נוסעים לשם פעם בשבוע, אז את יודעת, אבא היה יוצא מחוץ, זה היה וילה כזאת, אז הוא היה יוצא מחוץ לווילה ומעשן. אסור לעשן בתוך המתחם הזה של ה... ויום אחד הוא יצא ככה לעשן בחוץ, ואז הוא חזר עם איזה מישהו. והוא אומר לי, בואי תכירי, זה... דורון, קוראים לו דורון. הוא עורך דין, ואני אומרת לו, כאילו, מה הקשר? אז הוא אומר לי, יצאתי לעשן, והוא שאל אותי, כאילו, מה אתה עושה פה? ואני אומר לו שהילדה שלי נמצאת פה, והוא לא מכיר את המקום הזה, הוא גר פה מטר מהווילה הזאת, והוא לא מכיר, זאת אומרת, הוא לא ידע שיש שם, מתנהל שם בית חם לילדים מונשמים. הוא לא ידע את זה. והוא ככה היה בהלם, והוא ביקש מאבא אם אפשר להיכנס, הוא אמר לו, בטח, בוא. והוא נכנס, הוא היה בשוק טוטלי. הוא הסתכל ככה והוא אמר, לא, אני לא מאמין, איך אפשר ככה להחזיק את הילדים האלה? ואז תוך כדי דיברנו, ואמרתי לו, כאילו, אנחנו כן חושבים אולי להוציא אותה הביתה, זה כן היה במחשבה. ואנחנו לא יודעים איך אפשר לעשות את זה, ואם יסכימו, לא יסכימו. ואז הוא אמר לנו, תקשיבו, אני עכשיו למדתי, סיימתי עריכת דין, אם אתם צריכים משהו, אני פה. אני בשבילכם, בכל מה שתרצו. והוא עצמו אפילו אמר לנו, זה לא סתם שככה נפגשנו, ויצאנו שתינו בדיוק לעשן בחוץ, ונפגשנו, וכל המפגש הזה בינינו, זה לא סתם. והחלפנו מספרים, וזהו. ואז קרה הסיפור הזה עם תהילה. ואני ככה נורא כעסתי שהיא לא אמרה לי, אבל אמרתי, כרגע זה לא זמן לכעסים, זה זמן למעשים. כמובן, ישר נסענו לרמב"ם, היא לקחה אותה לרמב"ם, הגיעה לשם, המצב שלה היה מאוד מאוד קשה, היא הייתה מחוסרת הכרה, לאט לאט היא התחילה קצת לחזור לעצמה, אבל היא הגיעה כבר למצב של ערפול הכרה, ובזה היא נעצרה. זאת אומרת, היא לא חזרה לעצמה, מהאשפוז הזה. כן, אפילו תקן והלא שעה עם העיניים כבר לא היה. שום דבר כבר לא היה ממנה, היה... וזה היה נורא עצוב לנו, כי לא היה תקשורת, לא היה כלום, כבר לא היה... כאילו, זה היה מצב מאוד מאוד קשה, רגשית, שאת לא יודעת מה הילדה שלך מרגישה, ומה היא חובה, ומה היא חושבת. כלום, פשוט כלום. ובעצם באשפוז הזה קיבלנו החלטה שאנחנו הולכים על כל הקופה. זאת אומרת, מוציאים אותה הביתה. אבל שוב פעם אני רוצה לחזור אחורה על משהו מאוד חשוב שדילגתי עליו, כי אני יודעת שאין לנו הרבה זמן, ולא כי אין לנו הרבה זמן, כי אני רוצה להספיק את הכל, והכל לא ייכנס בזמן שיש לנו. אבל אני רוצה משהו קטן. שהוא מאוד חשוב בעיניי. כשהיא התאשפזה באשפוז הראשון שלה, שהרופא אמר לי ללכת לבית חולים, ושם בעצם עוד לא אמרו לי בדיוק מה יש לה. אמרו לי שהם רואים שזה טונוס נמוך, וזה כנראה ניוון שרירים, עוד לא ידעו שזה כמו יוחי, אבל התחלתי להבין שזה אותו דבר. והיה לי מאוד קשה לקבל את זה. ואחרי האשפוז הזה, שהיה לה את האשפוזים חוזרים וזה, ושהגיע בעצם לטיפול נמרץ, ושם עשינו את הבדיקות הגנטיות, והבנתי שזה באמת אותו דבר, כי כל הזמן חייתי בהכחשה, אולי אצל זה משהו אחר, אולי אצל זה שונה, אולי זה טעות באבחון, את יודעת, את חיה כזה בהכחשה, כי את לא רוצה להאמין, נכון. מה, עוד ילדה כזאת? וכשהגענו בעצם לטיפול נמרץ, ושלחו אותנו לבדיקה הגנטית, וקיבלנו את התשובה, אז אני זוכרת שאמרתי לאבא, תקשיב, אם אנחנו הולכים כרגע להיכנס לאותו סרט של יוחי, של כל הזמן אשפוזים ובתי חולים, ואמרתי לו, תקשיב, אז היה לנו רק ילד אחד בבית. היום יש לנו עוד 3, אז כאילו, אני לא מוכנה, לא יכולה נפשית לעבור את כל התהליך הזה, אני מרגישה שאני לא מסוגלת. אז אבא אמר לי, אין בעיה, אני מבין אותך, כאילו, אז מה את רוצה? אמרתי לו, אני חושבת שאני ארצה לשלוח אותה לאומנה או משהו כזה. אני לא אשאיר אותה בבית חולים, אני שומעת על זוגות שמשאירים סיפורים. אני לא שופטת אף אחד, אני יכולה להבין. אבל אני אומרת, אני לא רציתי להגיע למצב הזה. אני כן רציתי לדעת שהיא נמצאת במקום שמשגיחים עליה, שמטפלים בה, שהיא מקבלת באמת את כל מה שאפשר. אבל הבנתי שלי זה יהיה מאוד מאוד קשה נפשית ורגשית, לחוות את זה שוב פעם. כי זה עוד פעם לחוות את זה בדיוק. ידעתי גם מה זה דורש, ידעתי מה מצפה לי. ידעת למה את נכנסת. פעם ראשונה את לא יודעת, פעם שנייה את כבר יודעת מה מצפה לך. ואת גם רואה שהסוף הוא לא, איך אומרים? כן. ואז אז אמרתי לאבא, אנחנו צריכים ללכת לשאול, אני הולכת לשאול את הרב. אתה רוצה לבוא איתי לשאול את הרב? אבא אמר לי, כן, בואי נלך לרב, אין בעיה. הגענו לרב. אני יכולה להגיד את השם שלו, הרב דוד שטרן בבני ברק. אז היינו ממש בני בית אצלו.
והגענו אליו, והייתי מאוד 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 נסערת, ככה, ובאתי אליו, ואני זוכרת שבכיתי בלי סוף. פשוט לא יכולתי לעצור את עצמי. הייתי כל כך נסערת, ובכיתי, ולא יכולתי לדבר מרוב שבכיתי. והרב ככה מסתכל עליי, ונותן לי ככה קצת להירגע, ואז אני אומרת לו, הרב יודע שנודע לנו ילדה, הוא ידע, הוא אומר, היה שותף בשם שלה, הבאתי לו 3 שמות לבחירה, והוא בחר את השם הזה. אמרתי לו שכנראה שיש לה את מה שהיה ליוכי, ואמרתי לו, הרב, אני מרגישה שאני לא מסוגלת לגדל את הילדה הזאת. אני לא מסוגלת, ממש לא מסוגלת. זה כאילו משהו שאני לא יעבור אותו, לא יעמוד בו. וחשבתי לשלוח אותה, לאומנה, לאימוץ, לא יודעת, כאילו, על איזה רעיון כזה. והרב ככה מקשיב, והוא אומר לי, אין לי בעיה, הוא אומר לי, תראי, את לא רוצה לטפל בה? קשה לך? אז אני אומרת לו, כן. הוא אומר לי, איפה היא נמצאת עכשיו? אני אומרת לו, בטיפול נמרץ, בבית חולים. אז הוא אומר לי, אין בעיה. אני אלך לטפל בה. ככה הרב אמר לי, אני אלך לטפל בה. ואני מסתכלת עליו, תחשבי, לפני כמה שנים, הוא היה בן אדם בין נניח 70 ומשהו, בן אדם מבוגר, ואני מבינה שזה לא משהו מתכוון לעשות באמת. זאת אומרת, זה לא, יש כאן איזושהי פואנטה, שהוא מנסה להגיד לי משהו, ואני עדיין לא מצליחה להבין מה. ואני מסתכלת עליו, ואני אומרת לו, נו מה, הרב צוחק עליי. הרי הרב לא ילך באמת להשגיח על הילדה ולטפל בה, כן? זה לא הגיוני. זה לא מעשי. ואז הוא אומר לי, שבי ואני אגיד לך משהו. ואז ככה הוא אומר לי, תשמעי, לפני שהקדוש ברוך הוא מוריד נשמה לעולם, כל נשמה, הוא פשוט חושב לאיזה זוג הורים לתת אותה. איזה זוג הורים יזכו לגדל את אותה נשמה שהוא מוריד לעולם. אם יש להם את הכלים להתמודד עם הנשמה הזאת, אם הם יכולים לגדל אותה, אם הם ראויים לגדל אותה. והוא אומר פה, לפני שהוא הוריד את תהילה אליכם, הוא בחר דווקא בך ובבעלך. הוא אומר לי, ותביני, התינוקת הזאת שקיבלת, זה פיקדון ענק, היא נשמה ענקית, היא נשמה גדולה. אני לא יכול אפילו להגיד לך איזה סוג של נשמה גבוהה היא. הוא אומר לי, קחי את משה רבנו למשל, בסדר גודל כזה. אז הוא אומר לי, ואת קיבלת כזאת נשמה ענקית, ודווקא הקדוש ברוך הוא בחר בך, לגדל אותה, בתור אימא שלה, דווקא בך. את ילדת אותה, ואת קיבלת אותה, והיא פיקדון אצלך, ואת כרגע צריכה להתמודד עם כל המסע הזה שלה. את קיבלת מתנה. עכשיו תקשיבי, את יכולה לבוא ולהגיד, אוקיי, קיבלתי, אבל עדיין קשה לי. אני לא מסוגלת. אני מבין את זה, אין בעיה. אז אני אקח אותה, מישהו אחר ייקח אותה, מישהו אחר יתמודד איתה, הכל בסדר. אבל חשוב לי להגיד לך שאת קיבלת פה נשמה ענקית וגבוהה, וזה לא עונש, זה זכות. את קיבלת פה זכות ענקית לגדל דווקא את הנשמה הזאת. זה החלטה שלך, וכל החלטה שלך תתקבל בברכה. תקשיבי, הוא גמר לדבר, סיים את המשפט הזה, ואמרתי לו, הרב, תודה, הבנתי. ואני זוכרת שיצאנו ככה, איך שיצאנו מהדלת של הבית שלו, אמרתי לאבא, תקשיב, אני הולכת להילחם עליה בכל הכוח. בלי לדעת מה מצפה לי, כן? לא ידעתי מה זה דורש, ומה זה מצפה, וכמה שנים היא תחיה, לא ידעתי שום דבר. וכשהיא הגיעה בעצם לגיל שנה, המצב שלה הידרדר, המצב שלה מאוד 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 קשה. ואנחנו חווינו כל כך הרבה מצבים שהייתה במצב מאוד מאוד קשה, ופתאום היא יצאה מזה והיא הייתה, פתאום היא חזרה לעצמה, וזה קרה לא פעם ולא פעמיים. ובמהלך החצי שנה שהיא הייתה בטיפול נמרץ בתל השומר, אז אבא ואני היינו עושים, שוב, את בטח לא זוכרת את זה, אבל היינו עושים רוטציה. שבת אחת למשל, אני בבית חולים, אבא היה נשאר עם הילדים בבית, שבת אחרי אני עם הילדים בבית, הוא נוסע להיות איתה כל השבת. למרות שטיפול נמרץ אי אפשר להיות שם איתה כל הזמן צמודים, יש שעות, אבל בגלל שהייתה תינוקת מאוד קטנה, אז כן אפשרו יותר להיכנס. ולמה עשיתם משמרות? כי מה, כי פחדת שיקרה לך חלילה משהו ואף אחד לא יהיה לידה? גם, וגם את יודעת, היא הייתה מאוד מאוד קטנה, ואת יודעת, רצינו להיות כזה קרובים אליה, ולתת לה מה שאפשר. גם את יודעת מה יש לה, מה המחלה הזאת, ואת יודעת, את לא יודעת כמה זמן היא תחיה. אז את אומרת, בוא ננצל את הזמן הזה להיות לידה. וזהו, ואז הגיע בעצם התור שלי, זה יום שישי, הגעתי לבית חולים, ביום שישי בצהריים, ואיך שאני ככה באה להיכנס למחלקה, אז ראש המחלקה ככה יוצא.
וכבר תחשבי, אנחנו חצי שנה חיים שם. כבר כל הצוות הכיר אותנו, היינו חלק מהצוות, כאילו ממש, ברמה הזאת. וכך הוא יוצא, ואיך שהוא רואה אותי, הוא אומר לי, גברת נריסקי, אני מבין שאם הגעת עכשיו, אז את נשארת איתנו פה בשבת? אז אמרתי לו, כן. אז הוא אומר לי, בואי רגע, אני רוצה לדבר איתך. ככה, הולך איתי ככה לצד, והוא אומר לי, תקשיבי, את עוד לא נכנסת לראות אותה, נכון? אמרתי, לא, הרגע הגעתי. אני עם שקיות ביד. אז הוא אומר לי, תקשיבי, המצב שלה מאוד מאוד קשה. יש לה חסימה ריאתית. עם 100% חמצן, כמובן היא מונשמת, אבל עם 100% חמצן. שאין יותר מזה בעצם. שאין יותר מזה. אין יותר מזה. זה המקסימום. ואני רוצה להגיד לך זאת אומרת, אנחנו מבינים, הוא אומר לי, אנחנו מבינים, שזה משהו שהיא לא תשרוד. את תראי אותה גם נושמת, היא נושמת מאוד בכבדות, כל נשימה שלה מאוד מאוד כבדה, והיא לא תשרוד. זה עניין של שעות, מקסימום אולי היא תעבור, כאילו, השבת הזאת, היא תעבור את השבת, אבל לא מעבר. זה עניין של שעות. הוא הדגיש לי, זה עניין של שעות. ואני ככה מסתכלת עליו, ואני מחייכת, ואני אומרת לו, דוקטור, אתה יודע שלרופא ניתנה רשות לרפא ולא לקצוב חיים של בן אדם? איך אתה יכול לבוא ולהגיד לי כמה זמן נשאר לה? הרי אתה יודע יפה מאוד כמה פעמים היא הייתה במצבים קשים, מצבים, לא נכנסתי עוד לראות אותה, כן? אבל היא הייתה מצבים קריטיים, שגם באתי ואמרתי לי, תקשיבו, המצב שלה קריטי. וברוך השם, היא יצאה מזה וחזרה לעצמה. אז אמרתי לו, ועכשיו אתה בא ואתה אומר לי שיש לה כמה שעות? איזה זכות יש לך להגיד לי כזה דבר? אבל יש לי שאלה קצת קשה. שאלה באמת קשה. באותם רגעים לא עולה לך כאילו, יאללה, הרי זה ייגמר בסוף, אז שיגמר. למה את כאילו בעצם נלחמת עם הרופא, כאילו אתה לא תגיד לבת שלי, זה נכון, לא אומרת שזה לא נכון, אבל כאילו באיזשהו מקום לא עולה לך מחשבה טוב, יאללה שזה ייגמר, באמת זה... היה לי, אני יכולה להגיד לך, במהלך השנים שלה, שתכף מדבר על זה, היה לי כמה פעמים מחשבה כזאת, שכאילו, לפעמים אמרתי לעצמי, וואלה, שהשם יגאל אותה כבר. מסכנה, כמה היא סובלת. כמה היא עוברת, כן, אבל תקשיבי, אני רוצה להגיד לך שהחיים כל כך גדולים וכל כך... זאת אומרת, ברגע שאת מבינה שכל רגע שבחיים שלנו, זה גם התיקון שלה, כן? גם התיקון שלנו. ואת אומרת, כמה שקשה, וקשה לה, קשה לנו, כל המכלול הזה הוא מאוד מאוד קשה, אבל את אומרת, וואי, אני לא רוצה לאבד אותה. אני לא רוצה לאבד את הדבר, את הנשמה הזאת. לא רוצה לדבר, אחרי שאת מבינה מה זו הנשמה הזאת גם, אז את אומרת, לא. אני לא רוצה, אני רוצה שהיא תמשיך לחיות, לא משנה מה. כי גם ברגע שקיבלתי כבר החלטה, שאני הולכת והולכת על כל הקופה, אז כבר כאילו זה בראש שלי, כבר לא מעניין אותי, אני נלחמת. לא, אני אגיד לך למה השאלה הזאת באה. השאלה הזאת לא באה סתם, כי אני זוכרת שהיה שנים שהתפללנו, הרי כאילו לרפואה שלמה, על תהילה בת רינת, ואז היה, אני חושבת שזה אפילו היה הרב שטרן, אם אני לא טועה, נכון? שהוא אמר, אסור להתפלל שהיא תבריא. כי כאילו, היא תחת שיש לה דין רודף. נכון. דין רודף זה מישהו שהוא מונשם, הוא בעצם לא נושם בכוחות עצמו. ואני זוכרת שהוא הסתכל עליי ככה מבט כזה מאוד מאוד חמור, ואמר לי, מאיפה יש לך את הכוחות האלה לדבר עוד ככה? ואמרתי לו, דוקטור, אתה יודע, הבת שלי מחוברת כרגע לחמצן, 100% חמצן. אם עכשיו אנחנו ננתק אותה, אמרתי לו, זהו, היא תמות. זהו, אין אותה. 2 דקות וזהו. אמרתי לו, החמצן שלי, זה החיבור שלי לבורא עולם, האמונה. אני כל כך מחוברת, אמרתי לו, וזה החמצן שלי, וזה הכוח שלי. כך אמרתי לו. זה נותן לי את הכוח להמשיך. ואני מאמינה שיהיה לנו ניסים. תמיד יהיה לנו ניסים, וימשיכו להיות לנו ניסים. אמרתי לו, אני מאמינה בזה. זה מה שאמרתי לו, אני מאמינה בניסים, ושהקדוש ברוך הוא יעשה לנו. אין לי ספק. אני לא אגיד לך שלא התקשרתי לאבא, והתקשרתי גם לרב, ואמרתי גם לרב שהיא מרגישה מאוד לא טוב, והמצב שלה מאוד מאוד קשה, ושהתפלל עליה, או לא יודעת מה, אבל כאילו שהידעתי אותו, והוא אמר לי, תגידי לבעלך לבוא אליי מוצא שבת, ואנחנו נארגן 10 אברכים, ואנחנו נוסיף לשם. וככה היה. היא שרדה את השבת כמובן, והיא לאט לאט כל השבת, המצב שלה הלך, וברוך השם, נהיה יותר ויותר טוב. ובמוצא שבת אבא הלך באמת, והוא הוסיף לה את השם אלטה. ואלטה ביידיש, למי שלא יודע, זה זקנה. כאילו שהיא תזכה לאריכות ימים. זכתה. ואני רוצה להגיד, ואני אומרת את זה תמיד בהרצאות שלי, שמאותו מוצא שבת, זה היה מוצא שבת, ומאותו מוצא שבת, היא זכתה לאריכות ימים שחי שנים.
היא קיבלה עוד חי שנים, עוד 18 שנה, מאותו מוצא שבת שהוסיף לה את השם על... זה שאתם מוציאים אותה הביתה, אוקיי. החלטנו שאנחנו הולכים על כל הקופה. כל הקופה, הווה אומר, בגץ. הווה אומר, זהו. ואז שאלנו את הרב, אז רגע, על מה נלך? נלך על בית משפט מחוזי? זאת אומרת, איזה תביעה נעשה? ואז הוא אמר, מה פתאום? אתם הולכים לבגץ. ובבגץ אתם תובעים את משרד הבריאות, משרד השיכון, קופת חולים מכבי וביטוח לאומי. עכשיו תביני, 4 ממסדים הכי גדולים במדינה, אנחנו, שתי האנשים הקטנים האלה, הולכים נגד 4 ממסדים הכי גדולים במדינה. והולכים עם עורך דין, ועם עורך דין שרק אחד סיים. בדיוק, בדיוק. אני חושבת שאנחנו היינו התיק השני או השלישי שלו. שתביני, הוא היה ממש בחיתולים. כי לא היה לכם כסף בעצם לעורך דין? תראי, זה עורך דין בקנה מידה לבגץ נגד ממסדים כאלה, בואי, את צריכה מישהו קליבר. עכשיו, לקחת מישהו קליבר, את צריכה המון כסף. ואמרנו, אוקיי, הוא בא לנו משמיים, אתה יודעת, הקדוש ברוך הוא מפגיש בין אנשים, את לא יודעת למה, אין מקרה בעולם, מקרה זה רק מהשם, והקדוש ברוך הוא זימן אותו דווקא אלינו, בסיטואציה הזאת, שהיא הייתה בדיוק בבית החם הזה, וקרה מה שקרה, ואז אמרנו, טוב, זה משמיים, זה רק משמיים. לא, אבל אני חושבת שגם היה לכם אמונה שכאילו מה שצריך לקרות, תקרא, אנחנו את ההשתדלות שלנו, צריך עורך דין, הבאנו. חד משמעית. זה מה שיש לנו בידיים שלנו, זה כאילו... כן, זה ההשתדלות שלנו. זה מה שאנחנו יכולים לעשות באותו זמן, זה מה שיהיה. בדיוק. וזהו, והחלטנו שהולכים על כל הקופה. תכלס, למה הלכתם לבגץ, כי מה? אני אגיד לך מה, קודם כל היינו מחוסרי דיור, ומטבע הדברים, שהיינו אמורים לקבל עזרה ממשרד השיכון, להוציא ילד נכה הביתה. שזה דבר ראשון. טוב, כי זה דורש גם... אוקיי, זה דורש פרוצדורה מורכבת מאוד. עכשיו תחכי לפרוצדורה, שנים. לא רק לפרוצדורה, כי את צריכה בית מיוחד, כי את צריכה... התאמות, ברור. התאמות. ברור. אז אמרנו... אוקיי, אז זה משרד השיכון. משרד הבריאות, למה? כי משרד הבריאות זה בעצם משרד הבריאות הוא קשור יותר למכבי. שמה רצית ממכבי? כי הוא כן... מכבי צריכים לתת לי את כל ה... עזבי את הציוד המתקלי שזה שטויות, אבל את כל גם ההתאמות לבית, שזה קשור, זה הולך ביחד. זאת אומרת, כל הממסדים האלה, זה אחד מחובר לשני, אוקיי? את צריכה אחות שתגיע כל יום, את צריכה רופא שיגיע נניח פעמיים בשבוע, וזה דברים שהם לא נותנים אותם לילד מונשם. בוא נגיד את האמת, הם בכלל, מלכתחילה, הם לא מעוניינים בכלל שילדים האלה יצאו הביתה. לדעתי, קודם כל, מבחינה כלכלית, זה לא שווה להם. כלכלית. נכון. הם מעדיפים שהילד ישלמו עליו, נניח את לא יודעת, 20,000 שקל בחודש, תניח לבית חולים, לאיזשהו מקום שהוא נמצא בו, ראש שקט, אין להם אחריות. ברגע שילד הוא בבית, זה סוג של אחריות מטעם הקופה, כי הם צריכים לשלוח לי, את מבינה? עכשיו, עזבי את המרפא בעיסוק, ואת כל לא מדברת כרגע על הפר הרפואי, אני מדברת על הרפואי, שגם את זה הם לא רצו לתת. כאילו, אחות כל יום, מה פתאום? אנחנו לא נותנים, אין דבר כזה. רופא פעמיים בשבוע, מה פתאום? אבל אני זוכרת שהם בכלל לא רצו, אמרו לך, למה את צריכה להוציא, הם כאילו כל הזמן ניסו להוריד אתכם מלהוציא את הילדה הביתה, הם כל הזמן זה מה שהיה. כל השנים הם ניסו להוריד אותנו מזה. כל הזמן. כן, הם לא רצו. יותר נוח להם שזה, כל הילדים נמצאים במקום אחד. אוקיי, ואז אתם הולכים לבגץ. ואז הגענו לבגץ, אני זוכרת שהיה הדיון הראשון, אני לא אשקר אותך, אני הגעתי מאוד בחשש אפילו, כאילו, אמרתי, וואי, לא מבינה, אני בכלל להגיע לבית משפט, בואי, מה לי ולדברים האלה? ובגץ, תמיד זה הצטייר לי משהו מאוד מאוד כזה גדול וקשוח, זה באמת נכון, אבל את יודעת, לא רגילה לזה. שורה תחתונה, היינו בכמה דיונים, זה דיונים שנמשכו לדעתי 2 בשנתיים האלה, היינו צריכים להוציא אותה גם ברמב"ם. נכון. שוב פעם, אותו סיפור כמו שהיא הייתה באלין, בתל השומר, כי צריכים את המקום, היא בטיפול נמרץ, נכון. צריכים את המיטה הזאת. ואז אמרו לנו שבית חולים הרצוג עשה איזשהו שינוי לטובה, ושנלך לראות, הצוות שם התחלף, ושינו שם ממש את כל כן. שכדאי לנו ללכת לראות. ואז עשינו בית נסיעה, נסענו והתרשמנו, ודיברו איתנו, ואמרו לנו שבאמת עשו שם שינוי מאוד משמעותי, ושהפעם הם מבטיחים לנו שהכל יהיה אחרת. בפרט שהדגשנו להם שזה זמני. כי אנחנו בראש שלנו להוציא את הילדה הביתה, שזה זמני. ובאמת היא עברה לשם, היא הייתה שם בינתיים. דווקא שם היה בסדר, לא? כן. ומשם היא עברה בעצם, אנחנו הילדים, היינו נוסעים כל יום, מישהו אחר מהילדים היה. שאיתה שם זה היה הזמן, זה היה 2 בערך, פרק זמן של 2 ככה, פלוס מינוס. נכון, בערך. שאיתה ממש, היינו הולכים כל יום.
נכון, כל יום. אני לא יודעת אם את זוכרת, את היית קטנה, שהיינו נוסעים לירושלים פעמיים בשבוע, ראשון ורביעי, והיינו לוקחים אתכם אליה לחגים, ובשושן פורים שזה היה יום הולדת שלה. בשושן פורים זה היה יום הולדת שלה, אנחנו חוגגים כל שושן פורים את היום הולדת שלה, טקס רציני, מוגן, ענקית לכל הצוות של הבית חולים, נכון. וכיבוד והכל, והיינו לוקחים אתכם. אז כאילו, הייתם מכירים אותה, אני זוכרת שאפילו הייתי מביאה את הכביסות שלה הביתה. ויום אחד מישהו שם מהצוות שאל אותי, למה את לוקחת? יש לנו פה מכבסה, למה את לוקחת את זה הביתה? אמרתי להם, זה מחבר אותה לבית. כאילו הילדים רואים שאני מביאה את הכביסה שלה, ואני מכבסת בשבילה. יש איזשהו משהו שמחבר בינה לבין הבית. נכון, אני חושבת שבשנתיים האלה באמת נורא התקרבנו אליה. כאילו, נכון. פתאום... כי גם גדלתם. כי תמיד היינו גם יותר גדולים, וגם כאילו פתאום היינו, את יודעת, היינו נוסעים אליה, את יודעת, בגשם, באמת, אני זוכרת מהלימודים לפעמים הייתי עולה לקו 400 ונוסעת והולכת ברגל, כי זה היה בגבעת שאול למטה, ולפעמים חברות היו מצטרפות וזה, וכאילו אני יושבת, לא היה איתה תקשורת או משהו, אבל את יודעת, שמה לה שירים, טיפה מנקה אותה, קצת מדברת איתה, מספרת לה, היינו מספרים לה דברים, זה. אז למרות כל הסיכויים, בניגוד לכל הסיכויים, ברוך השם, קיבלנו מבג"ץ מה שרצינו, עם עורך דין הכי זוטר שהיה, והכי פחות מקצוען, כמו שכולם דיברו עליו. זכינו וקיבלנו, והגענו לדירה, ואת יודעת, שיפצנו, ועשינו את כל ההתאמות. בדיוק. ואז המצב של תהילה התחיל להידרדר. התחיל להידרדר, וזהו, זה היה יום אחד ככה שאני מקבלת טלפון מהאחות האחראית, שאומרת לי שהמצב שלה מאוד מאוד הידרדר, היא בקושי נושמת, סטורציה נמוכה, מדדים מאוד נמוכים, דופק נמוך, ושנבוא, נבוא להיפרד. באמת נסענו. את היום הזה אני לא אשכח בחיים שלי, נראה לי. נכון, זה היה יום גשום, גשם זלעפות. זה היה אחד הימים, אני חושבת, הכי סוערים באותה שנה, בכלל, בפרט בירושלים. נכון. זה היה יום, זה היה כאילו בבום כזה. נכון. כמה שאתה מתכונן ליום הזה, שאתה אומר, אוקיי, באחד הימים בסוף יקראו, או שיתקשרו ויגידו לנו זהו, או שיגידו לנו בואו להיפרד כי המצב גרוע, אתה עדיין, זה אותו שוק, זה אותו אלם, זה אותו... ברגע האמת, את הבום אתה מקבל באותה רמה. נכון, נכון. ואז בעצם נסענו כולנו, לא כולנו, מי שיכל להגיע. אני חושבת, מה זה לא כולנו? חוץ מהקטנים אולי שלא באו, ממש רובנו. שהוא היו, כן. והתקשרנו לרב, צריכים לעשות לה וידוי, והרב אמר, אם אפשר, למה לא? להביא 10 אברכים. ודיברנו על זה שאיפה נביא 10 אברכים בבית חולים הרצוג, שזה מול הר המנוחות, למי שלא יודע, מקום מאוד שומם, חשוך, אין שם נפש חיה שמסתובבת סתם ככה בלילה. ביום בקושי יש אנשים, כמה חומר בלילה. פשוט ביקור וכאלה. 8 בערב המקום נסגר, וגם ככה אין אורחים, כל האורחים יוצאים ואין אף אחד. ואז אמרנו לנתנאל שילך ויחפש, ואז הוא אמר שהוא נקש באיזה אחד הדלתות, והוא פתח וראה שיש שם 10 אברכים יושבים ולומדים סביב למיטה של אחד מהחולים. ואמר להם, יכולים לבוא, והם באו ועשו לה את כל הוידוי. והיה, מה זה מרגש? מאוד, וראינו שכל המדדים שלה מתחילים לעלות, וככה נרגענו, והרופאה אמרה לנו, לכו הביתה, הכל בסדר, היא התאוששה. למחרת, שושי ביום הולדת שלה. זה היה יום הולדת של שושי. ושאלנו, אולי נשאר, נעשה משמרות, אמרו לנו, לא, הכל בסדר, בהשגחה מלאה, אל תדאגו, תלכו. ולמחרת זה היה יום הולדת של שושי, וזה היה חודש וחצי לפני החתונה של אוריה. נכון, היה גם את החתונה של אוריה. ונסענו, אמרנו שהיא ניסה לקנות בדים לשמלות. ובדרך הזו, שושי אמרה, בגלל שזה יום הולדת שלי, אני אסע עכשיו לתהילה, אני רוצה כאילו ויכול להתפלל לידה ולהתברך וזה. ואז היא נסעה באמת, והיינו איתה בטלפון כל הזמן, וכל הזמן היא ככה, ועכשיו המדדים שלה קצת יורדים ועולים, וזה מאוד מאוד שיחק. באיזשהו שלב התקשרה להגיד לי שהכל מתחיל לרדת, והרופאה אמרה לה שזה כנראה הרגעים האחרונים. אז באמת התארגנו ונסענו. מה חושבים באותם רגעים? האמת שלא חושבים. אני חושבת שלא חושבים. כאילו, הכל מתנתק לך. כאילו, אני מנסה לחשוב על אותו רגע שאומרים נוסעים. את פשוט עושה מה שאת צריכה בלי לחשוב. הרגע הזה דווקא ספציפית מחוק לי, נגיד. כאילו, אני לא זוכרת את הרגע הזה, נגיד. כן. ונסענו, ואני זוכרת שכל הדרך היינו בטלפון איתה, וזה היה באמת, כאילו, שעה מאוד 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 קשה ומאוד מטלטלת. זה שעה של נסיעה שאת רק אומרת, בבקשה, שאני אספיק להיות שם. אני אספיק להגיע. שאני אספיק להגיע.
ואני זוכרת שאיך שהגענו לחניה של הבית חולים, היא מתקשרת והיא אומרת לי, אמא, היא נפטרה. ברוך דיין האמת. יואו, וזה היה בשבילי כאילו מין בום כזה, ואמרתי לעצמי כאילו, 19 שנה, אני איתך, אני סועדת אותך, אני נלחמת בשבילך. השתדלתי בכל אופן לעשות כל מה שיכולתי עבורך, ועשיתי, ואת זוכרת איזה מלחמות, איזה בירוקרטיות. וכאילו הרגשתי מין פספוס, כאילו ביציאת הנשמה שלך אני לא הייתי, הרגשתי מין פספוס כזה. וזהו, והגענו. אני חושבת שאצלנו הפספוס היה שכאילו כל כך חיכינו שהיא תבוא. ועשינו באמת את כל המאמצים. עברנו דירה, שיפוץ, להתאים את הבית, וכאילו, וכל פעם שספציפית, אני לא יודעת מה האחרים, שאני הייתי הולכת אליה פעם בשבוע, הייתי מדברת איתה ואומרת לה, תהילה, תכף את תהיי איתנו, את תחווי איתנו את הכל בבית. וכאילו זה היה, זה שכאילו הגענו, כאילו זה, איך אומרים, זה כמו להגיע למקום שני, שאתה זוכר בתחרות במקום שני, עשית את הכל, כן. עברת את כל הדרך, אבל לא זכית במיליון. איך אומרים? הניתוח הצליח והחולה מת? והחולה מת. זה הגדרה. אני חושבת, אצלי בכל אופן, היה מה זה... כן. רגע של שבירה. אכזבה, שבירה. זה גם רגע של שבירה כזה, שאת אומרת, כאילו, עברנו כל כך הרבה בשביל הרגע הזה שתגיע הביתה. היה את כל האישורים, היה כאילו הכל היה מוכן. הכל. ואת אומרת, ולא, הרגשתי כאילו שלא היה לנו את הזכות שהיא תהיה אצלנו בבית. כאילו ש... כן, לא היה לנו את הזכות כנראה. כן, אמרתי לנו הזכות, כאילו, כי... זה היה באמת משהו, כן, אני חושבת שזה היה באמת בכל אופן, אצלי זה היה מאוד רגע של שבירה זהו, ועכשיו אין לך הרבה זמן לחשוב, כי את צריכה לארגן לוויה וקבר. כן. ולצערי הרב, אני לא ידעתי שהיום, באמת, כאילו, למות... מה זה היום? זה לפני 9 שנים. כאילו, לא משנה. היום זה כבר הרבה יותר. נכון, אבל באותם רגעים לא ידעתי שצריכים לקנות קבר, וקבר עולה הרבה כסף. זה משהו שבאמת לא ידעתי. אני בראש שלי שזה משהו שהמדינה כאילו נותנת לכל נפטר, באמת שלא ידעתי. ופתאום את מול סיטואציה שאת צריכה לברר איפה את קונה קבר, איפה לקבור אותה. זהו, אז אמרנו שאנחנו, זה היה גם ככה כבר לילה, איזה 10 משהו בלילה, והחלטנו שאנחנו נעביר אותה לירקונים, לקירור עד הבוקר, ובבוקר נחליט מה אנחנו עושים. וזה מה שעשינו בבוקר, יש לאבא איזשהו חבר שהוא... מתעסק ואמרנו שנפנה אליו ונגיד לו אם אפשר באמת, הוא יכול לסדר לנו קבר בשבילה. והוא אמר לנו שהוא ישלח מישהו למדוד אותה. זאת אומרת, אם היא תהיה מתאימה בגודל, באורך, לקבר של ילד, אז הוא ייתן לנו בחינם קבר. כי ילדים זה בחינם, אגב. כי ילדים זה בחינם, אז הוא ייתן לנו קבר לילד, בחינם. כן, יש לציין רק שהיא הייתה בת 19, כן? היא הייתה בת 19, אבל היה לה גוף של... היה לה גוף של בת 19. של בת 19, בגיל, כן, מבחינת גופנית, היא הייתה תואמת... תואמת גיל. ואמרנו, אוקיי, בסדר. אמרנו, מה שיהיה, ננסה. ומסתבר שאמרו לנו שהיא מתאימה, למרות שהיא לא התאימה. היא לא התאימה. לא ידענו, כן, בדיעבד. כן, לא, אבל הוא מדד לא נכון. הוא מדד ואמר לנו, היא מתאימה, קיבלתם קבר. עשינו לוויה בצהריים, אמרנו שנוציא את הלוויה לפחות מהבית, אם היא לא זכתה להגיע הביתה, נוציא את הלוויה מהבית. רק אני רוצה לציין, שכשהיא נפטרה, התקשרתי לסבתא, לאמא שלי. ואמרתי, אני צריכה להודיע לה. זה משפט שמעדד לי עד היום מה שאת הולכת להגיד. שהיא נפטרה. אמרתי, אני צריכה להכין אותה אישה מבוגרת, מאוד מבוגרת. והתקשרתי אליה ואמרתי לה שהמצב של תהילה מאוד מאוד הידרדר, ואז היא שואלת אותי מה היא נפטרה, אז אמרתי לה כן. אז היא ככה התחילה לבכות ואומרת לי, רינת, את הבאת מעשר לקדוש ברוך הוא, ככה אמרה לי. אמרתי לה, אמא, אני רוצה לדייק. הבאתי חומש לקדוש ברוך הוא. הבאתי לבורא עולם חומש, אני מעשרת חומש, ונתתי לו חומש. היו לי 10 ילדים, 2 הוא לקח לי. אני כל פעם שתאמרת את זה, יש לי את אותה צמרמורת, כמו הפעם הראשונה שאני שומעת את זה. ככה אמרתי לה, וכן, זה היה מאוד מאוד קשה, המחשבה, ההשוואה. מה זה השוואה? זה חומש. כן, אבל ההשוואה של חומש הרי זה בכספים, לא בנשמות, אוקיי? אז אני אומרת, ההשוואה קצת קשה. אבל זה מה שאמרתי לה, וזהו, התארגנו, חיכינו לבוקר, אמרנו שהיא מתאימה, הוצאנו לוויה ב1:30 בצהריים, וכולם, מי שלא יכול להגיע אלינו, כבר נסע ישר לבית העלמין, והגענו לבית העלמין, זה היה חורף, השקיעה מאוד מוקדמת.
ואנחנו ככה מגיעים, ואמרנו לוויה שמה, תתחיל ב2. אנחנו מגיעים ומחכים, ממתינים, מחכים. ואנחנו רואים שאנשים שהגיעו אחרינו כבר קברו אותם, וכאילו, מה איתנו? השעה כמעט 4, כמעט שקיעה, ואז אמרתי לנתנאל, תעשה טובה, לך תבדוק מה קורה, מה איתנו? אנחנו ממתינים פה כמעט שעתיים. ואז הוא הולך, בא ואומר לי, אמא, את לא מבינה מה קרה. אני אומרת לו, מה? אז הוא אומר לי, תקשיבי, מי שמדד אותה, טעה במדידה. מבחינתו, הוא חשב שהיא מתאימה לקבר של ילד, מסתבר שהיה לו טעות, היא לא מתאימה. אני אומרת לו, מה, אתה רציני? אז מה עושים עכשיו? הוא אומר לי, לא, זה בעיה שלהם. הם חופרים לה עכשיו עוד קבר. הם מחברים 2 קברים. הם הביאו לה 2 קברים של ילדים. הם הביאו לה 2 קברים בחלקה של הילדים, שתביני. והיותר מזה, רגע, זה אני רוצה להדגיש, היותר מזה שאנחנו באים, אנחנו לא ידענו איפה היא קיבלה, אמרו לנו חלקת ילדים. נכון. אנחנו באים, 10 קברים, באותו שורה, 10 קברים לפניה. יוכי. זה היה... נקברה ליד אחותה. בכלל. כן, זה היה באמת... זה היה, אני לא אשכח את זה, שאני חושבת שכולם היו בהלם. נכון, זה היה... זה היה שוק, נכון. זה היה רגע... כן, אבל היא באמת הייתה נשמה כל כך מיוחדת וגבוהה, שאת יודעת מה, היא הסתדרה לבד, היא הסתדרה לעצמה את הכל. כן. פשוט. כן. היא לא הייתה צריכה אותנו. נכון. ממש. אבל אני רוצה לשאול אותך באמת שאלה, מאיפה מוצאים את הכוחות נפש האלה? לקום אחרי זה. קודם כל, גם בזמן הזה, בתוך התקופה הזאת העצומה, זה להמשיך לגדל אותנו ולדאוג לנו. כל יום היה ארוחה חמה. זה כאילו, לא ויתרת על שום דבר, איך אומרים, לנו זה לא התנגש בחיים מבחינת של ויתור, כשאנחנו הרגשנו שאנחנו עושים, את עושה ויתורים כן. על חשבוננו בשבילה, או דברים כאלה. וגם לא היה לך תמיכה מהמשפחה שלך, את עשית הכל לבד. לבד. כאילו את ואבא כנגד כולם. כן. כאילו... ממש. זה היה באמת הכל לבד. כל המלחמות, גם יש לך מלחמות גם פנימיות, עם הרופאים, בבתי חולים, וזה לא רק הבירוקרטיה הכללית, זאת אומרת, גם הדברים הקטנים. נכון. וזה היה מאוד לא פשוט, נכון, אבל אני חושבת איך אמרתי פעם למישהי, אני בטריה נטענת, אז היא שאלה אותי במה אני נטענת. אמרתי, אני חושבת שהאמונה, זה פשוט לדבוק בקדוש ברוך הוא ולדעת, שהוא הולך איתי יד ביד במסע שלי, הוא הביא לי מסע, אבל הוא הביא לי את הכלים, הוא הביא לי את הכוחות, והוא יחד איתי במסע הזה, הוא לא זורק אותי לים ומשאיר אותי לבד. אבל אין רגעי שבירה? לפעמים בחיים את הדברים קטנים יש לנו רגע שבירה. בסדר, אנחנו קמים מזה, כן, אבל את יודעת, לקום ולצמוח זה לא רגע של שבירה. אני חושבת שרגע שבירה יש לכל בן אדם. תמיד. זה מה שאני אומרת. אני לא מלאך. בואי, נכון. יש לנו רגע שבירה. חד משמעית. שאנחנו בוכים בלילה, ואנחנו נשברים, ואנחנו מתפרקים. זה גברים בוכים בלילה. כי אם זה לא יקרה, גם נשים. כי אם זה לא יקרה, אז את יודעת, חייבים לפרוק את זה באיזשהו מקום, אוקיי? אבל אני חושבת שבאמת מה שהחזיק אותי כל הזמן זה האמונה. זה לדעת, אני סועדת פה נשמה ענקית גדולה, יש לי זכות. ראיתי את זה כל הזמן בתור זכות, לא בתור חובה. שאלה איך את מסתכלת על זה. כשאת מסתכלת על זה שיש לך זכות, אז את לא באה בתלונות. את מבינה? עכשיו, הזכות הזאת זה משהו שבעצם, כשהרב אמר לי את מה שאמר לי באותו זמן, מה שסיפרתי, זה משהו שמוליך אותי בעצם, אבל לא רק עם תהילה ומה שעברתי איתה, עם המון דברים בחיים שלי, גם עם הילדים המתמודדים שלי. אני אומרת, זה זכות, יש לי זכות לגדל את הילדים האלה, להשקיע בהם, להיות חלק במסע שלהם. זה גם חלק, זה המסע שלי, כן? אבל אני מתכוונת להגיד שזה נותן לך את כל הכוחות להמשיך ולהתמודד, כי את יודעת שהקדוש ברוך הוא איתך, והוא לא עוזב אותך. הוא נתן לך את זה, וזה זכות שלך. מבינה? אז ברגע שאת מסתכלת על זה ככה, את לא נשברת. את לא שוברת כלים ועוזבת, ואומרת, אני לא יכולה יותר. את מתמודדת. ואני תמיד אומרת, החיים שלנו הם כמו גלים בים. כשיש לך, את נכנסת לים, ויש לך גל מאוד מאוד גדול שמאיים עלייך, מה את עושה? את לא נלחמת איתו. את מורידה את הראש, נותנת לו לעבור אותך, ואז את מרימה את הראש חזרה. אז ככה זה בחיים. להוריד את הראש, יש לך אתגר, יש לך משהו שקשה לך. את לא נלחמת, את מתמודדת, את מורידה את הראש, נותנת לו לעבור, ואת עוברת. את עוברת את זה. בסוף את עוברת את זה כמו גדולה. ואני אמרתי את זה גם בפודקאסט הראשון שעשינו, שהצוואר שלנו מאוד מאוד מקובע ולא מסתכל אחורה, כי אם נסתכל כל הזמן אחורה, זה מייאש אותנו, צריך להסתכל קדימה. מבינה? להסתכל, החיים יפים, ולהסתכל על העתיד הטוב שמחכה לנו. ויש לנו חיים מקסימים, ויש כמה שיש אתגרים בחיים, אבל יש לנו כל כך הרבה דברים טובים בחיים. ולהסתכל על הדברים היפים והטובים האלה. כל פרופורציה בחיים. ולקבל כוחות. את מבינה? ולא להישבר. בשום מצב בחיים לא להישבר. אני מקווה שנתתי פה כוחות באמת למי ששמע,
תראה, אנחנו באמת בתקופה, מ-7 באוקטובר, באמת, אנחנו בתקופה אני פעם התבטאתי ואמרתי למישהי, אנחנו מדינה של שכול. אין כמעט בן אדם, זה מאוד קשה להגיד את זה. אבל באופן כללי, בכל ההיסטוריה של העם היהודי, אנחנו חווינו נכון. מלא שכול, כן? אבל אני אומרת, כל אחד זה פוגש אותו בסוף באופן נכון. שונה וזה. ואני אומרת, כמה שאתה כאילו כביכול, אתה מתכונן ואתה יודע שיום יגיע, ואצל תהילה ידענו הרי שיום אחד זה יגיע, נכון. שהיא לא תחיה לנצח. הכאב הוא אותו כאב ברגע האמת. זה לא לוקח את זה, נכון. לא הופך את זה ליותר קל. אבל נכון. באמת, כמו שאת אומרת, כמו ש... גם כמה שיש לך הכנה נפשית, את יודעת, ילד נולד חולה, ואת יודעת שהסוף שלו הוא סוף מאוד מאוד מר ועצוב, וזה משהו שבאיזשהו שלב מגיע בחיים, ואת לא יודעת מתי. אבל אני אומרת, ילד הוא ילד, הוא חלק ממך, הוא חלק מבשרך, זה משהו שאת נלחמת עליו, ואף אחד לא רוצה להגיע ליום הזה, ולראות את הסוף הזה, את הסוף המר הזה. להגיד, יישרתי חומש לקדוש ברוך הוא. אף אחד לא רוצה להגיע לזה. חד משמעי. איזה כיף לי שאת אימא שלי, תדעי לך. כן, תודה. מאוד. זכיתי גם בהכשיר הזה, זכות. בסדר, כל 3 הילדים. שותפים באדם. בסדר. את רואה, זה גם, אלוקים בחר בך נכון. לגדל אותי. את רואה? בסדר, נתן אנחנו לי- בפודקאסט הבא נדבר מה אני עשיתי לך, מה את... נתן לי 10 מתנות. כן. כן. השאיר לי כן. 8, אבל נתן לי 10. בסדר, זה 10 פעמים, הוא חשב שאת... הוא כן. עשה איתך עסקאות 10 פעמים, זה לא רואה מעט. מה זה? וואו. אישה שווה, תקשיבי. מאוד.